ערב טוב, חג שמח, אנחנו בטוטו טרנר ואחרי הרבה הרבה זמן מגיע סוף סוף לסיומו הערב כאן המחזור השישי בקרב הצמרת בין הפועל באר שבע לבין מכבי פתח תקווה. אלו על וואקמה, עוד אחד מצטרף, וואקמה צריך עזרה, יש לו את קור חוט מאחוריו, הוא לא מוותר, הוא ישלח את הכדור תוך הרחבה וזה נכנס! מגיעה של לוסיו! החבר'ה הולכים קודם כל לחבק את וואקמה על הנחישות שלו, על השליטה שלו ועל המסירה המצוינת שלו, ולוסיו עושה כאן 1-0. שוב באר שבע תוקפת עם הרבה שחקנים, הנה מליקסון, אבל הכדור לא מגיע, וכן מגיע בסופו של דבר לאוחנה, ויש כדור עונשין מ-11 מטרים, נגיעת יד בתוך הרחבה, השופט ליאני רואה את זה ונותן לבאר שבע את ההזדמנות לעלות ל-2-0. וואקמה מדייק, 2-0 לפתח תקווה. העונה שעברה כאשר פתח תקווה הגיעה לכאן, וואקמה כבש נגדת צמד, כולל השער הראשון אי פעם בטוטו טרנר. דרוד אוחנה, איזה יופי! שער ענק, ומישהו שאל רק לפני כמה שבועות מיכאל אוחנה מי? וקבל עכשיו את התשובה. אם מישהו שאל לפני כמה שבועות מה פתאום באר שבע מביאה את מיכאל אוחנה מאשדוד, קיבל עכשיו את התשובה. הנה ברדי, מסירה, 4-0! ויטור, האיש ששם את הראש, ומכבי פתח תקווה מתרסקת כאן 4-0, ואנחנו עדיין לא בהפסקה. קרק קצרה של בוזגלו, מליקסון נכנס מצוין ומוכשל, עוד פנדל לבאר שבע. דני עמוס טוב בפנדלים, הוא לא הצליח לעצור את הראשון, אבל את זה כן, וגם את הריבאונד של בן סהר. הפועל באר שבע עם החמצת פנדל חמישית העונה בכל המסגרות. קח את הכדור כמו גדול. זגלו ייקח את כדור הקרן. הייטור מנסה להשיג עוד אחד. וואו, ויש לו! 5-0, השני של ויטור. דני עמוס היה אמור לקחת את הכדור הזה, או אני לא בטוח אם אולי הנוגע בו, יכול להיות שהכדור היה בכלל מקפץ על הקורה ויוצא החוצה, אבל כל זה ממש מצחיק את ויטור. באר שבע הרשתה לעצמה גם לטייל וגם להחמיץ פנדל במחצית השנייה, היא גמרה את המשחק בראשונה עם 4-0 ענק, בסופו של דבר 5-0,